פה היית צריך לשים. פה, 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 פה. טורף הזה? מה ההבדל? סתם שאלה. יש הבדל, יש הבדל. הנה, הנה, הנה. הופה. שקט. אוקיי, זהו. הם עושים רוטייט. קפקן אחד הלך. הופה, יש פה. מונטי פה. יש להם פה, איך קוראים לזה? מונטי. כן. ברור שכנס יש אבל פצצה. אני הולך לעשות רוטייט. אינג'ור מישהו. שיט שיט שיט, הוא לרצפה, הוא לרצפה לידי, הוא לרצפה לידי. יש טרמית מאחוריו. הופה, דפיוזר פה, דפיוזר פה. דפיוזר פה. דפיוזר עליי. אמרת פעם אחת, מספיק, זהו, דפיוזר עליי. בקבוק עליי. שיט. יאללה, זיבורים אתם. מי שנכנס אחרייך יכולתם להוריד כבר גם את המונטי, גם את זה. טרמייט ומונטי, כן. איתי היה אחריך. אחד היה פצוע, השני הרג אותי. הם בפנים, שתי מועד. שקט, שקט. אין בעיה. שניהם למטה עכשיו, עד. שמאלך עוד. בעצם אין להם דיפ... בדיוק, בדיוק, שקט. בגלל זה אני אומר. צודק, אני... מה?